בואי בשלום, עטרת בעלה, גם ברינה ובצלה, תוך אמוני עם סגולה. בשבילך, אז תכוון איתי בברכות. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות, ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. אמא של הקלה, יד, אצבע ימני ככה, כן, תתקרב אליה, אל תפחד, אתה יכול להתקרב עד גבול מסוים. הרי, עוד פעם, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה בישראל. מקודשת.